שלום. בפרשת השבוע, פרשת קורח, מסופר על כך שבן דוד של משה ואהרון, קורח בן יצהר, החליט לצאת ביחד עם עוד כמה מאות אנשים למרד במשה ואהרון, על כך שהם מתנשאים מעל כולם. עכשיו, למרד הזה גרמו כמה דברים, אבל בראש ובראשונה, זה סיומה של פרשת המרגלים. בשבוע שעבר, פרשת שלח, אנחנו קראנו על חטא המרגלים. היו 12 אנשים שהלכו לארץ ישראל ובדקו אותה, שחזרו למדבר, 10 מתוכן הוציאו דיבה רעה על ארץ ישראל. הטעות שלהם הייתה שהם רצו את החיים הרוחניים שהיה להם במדבר בלי התעסקות בכלל בעולם הגשמי, במקום מה שהם היו אמורים לעשות, את המעשה בפועל, לקחת את המצוות, לקיים אותם בפועל, לא רק ללמוד תורה, אלא לקיים מצוות וככה לקדש את העולם הזה. ומהמעשה הזה קורח הבין, אוקיי, מבחינה רוחנית, משה רבנו ואהרון הכהן נמצאים הרבה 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 יותר מכל אדם אחר, הם צדיקים גבורים, הם יודעים את כל התורה, הם מקיימים מצוות, הם צדיקים, הם מדברים עם הקדוש ברוך הוא באופן יומיומי. אוקיי, אז זה אני לא חולק. אבל הרגע הייתה פרשת המרגלים. אנחנו הבנו עכשיו שהמעשה הוא העיקר, העניין בפועל, לא הכוונה הרוחנית. מבחינה הזאת, מה ההבדל בין קורח לבין משה? אין שום הבדל. שתיהם מקיימים את אותם מצוות שאלוקים אומר להם. ואז קורח החליט לצאת למלחמה במשה ואהרון. בסופו של דבר, קורח וכל מאות האנשים שהיו איתו עמדו במדבר, ואז נפתחה האדמה כמו בולען ענק והם נפלו לשם, וזה היה הסוף. אז מה הייתה הטעות של קורח? הטעות שלו, בדיוק כמו של המרגלים, הייתה מחשבה חד צדדית וקיצונית. הקדוש ברוך הוא אומר, אל תעשו רק את זה ורק את זה. מצד אחד, מצווה בלי כוונה זה כמו גוף בלי נשמה. אנחנו לא יכולים סתם לעשות דברים בפועל בלי לחשוב על הרוחניות מאחורי הדברים. אבל אם נהיה רק ברוחניות ולא נקיים את המצווה, אז מה עשינו בזה? בעצם הקדוש ברוך הוא אומר שאנחנו צריכים לשלב בין שתי הדברים האלה, וככה לא נהיה לא כמו קורח ולא כמו המרגלים, ונגיע בעזרת השם לגאולה האמיתית והשלמה, בקרוב ממש. שבת שלום.